just hate girls that aren't me. מה קורה, חברים וחברות? יש לי גלימה. שלום רון. היי. תגיד לי מה קורה, דניאל. הכל טוב, מתק. אנחנו עכשיו... תן לי, יש לך אופטיפיין? לא, אין לי. סעמק, טוב. היום אנחנו עושים... שוב העלת הכל הזה, רון. את הפרקור. חפושט. ורוד בכלל לא גיי. טלפורטציה, עשית את זה כבר פרק קודם. לא, לא יכול להיכנס, אוקיי. דניאל, תיגע בי. טכנית, זה סוג של עונש. דניאל, לא טוב בפרקור. מה אתה... פריקינג פייט? טריינינג. מה זה? בוא, יש כאן טריינינג. יואו, מה זה של אדידס? ריטרן טו האב, כנראה של... אוח. מה, עשיתי משהו. וולקום טו דה פרקור ברנץ', שטרי ג'אמפינג. כאילו הם מנסים להסביר לנו מה זה פרקור, כאילו פרקור, רגע מה זה עושה? Not too bad, the two block gap can be jumped fairly easily. You want to pull back while you're in the air to land properly on the block. יאי דניאל, אנחנו טובים בזה. בום, צ'קפוינט, לא? זה צ'קפוינט. Three block gaps can be hit by running, but it's also recommended with three block sections to hold down your jump button continuously until you reach the end. זה לא עבד. רק שתדע שאני קצת יותר טוב ממך. טיפ טיפה? תלחץ אתה הלחצן, טוב? A four block gap is difficult. לא אכפת לי! אוי, פאק, קשה. Waiting until the last possible moment. לא, אתה יודע איך עושים את זה? עושים את זה עם בניופ. הנה, הסלחתי על הזה הראשון. אני מגניב יותר! לא, אני אחראי לבר, אל תגע. אתה יודע, אני טוב בזה. סבב. אתה יודע, אני טוב בזה, הנה. מה, איך? איך עושים את זה? קופצים, עושים את זה גם בקונטר. קופצים על הרגע האחרון, אני טוב בדברים האלה. With trapdoors you can jump on one that is horizontal, then jump straight and hit... אני יודע, היה בן אלף. היי, מה, רון? אני אוהב פתמות. דני, לא! דני, לא אסכים, אתה בריון. זה מצחיק, כי בעצם אני לא... המנדטות! אוקיי, fences are very difficult. רמאי. fences are very difficult. fences are very difficult. fences are very difficult. fences are ladders. fences are very ladders. וואי, אני ממש גרוע. לא, אני חייב לנסות. אתה מבין שזה רק הטריינינג, כן? זה רק הטריינינג. אתה צריך לחכה שהבלוקים החומים יצאו. די, בוא נתקתק את זה כבר, נמאס לי. אתה לא עושה כלום. רק שתדע שבסולם... לא משנה, צריך להגיד שאני ממש טוב. סולם סי. די, אבל הכובע המקסיקני המסריח שלך הפריע לי. נותיר יותר טעים. אחי, הבן אלף, בדיוק רציתי לקפוץ. מה אני אמרו לעשות עם הכפתור? הנה, אני מצליח, פאק, זה ממש קל. וואו, אולי אני אהיה ממש טוב בזה, ואז אני אלך לפרקור תחרותי. מה? היה פה כפתור ולחצתי עליו, ועכשיו כלום לא קרה. בוא נחזור. מה? עוד טוב. נכון. אוקיי. מישהו עצלן, בהכנת מפות, מישהו עצלן, נגע לי גם בפות! פאק, פעם ראשונה שרון הצחיק אותי! אוקיי, נשמע, נראה נחמד, קל מדי בשבילי, אבל... בוא נלך ל... אוי, לא advanced, לא. בוא נלך לבייסיק. אני לא חושב שהכל יהיה היום. בוא נתחיל עם הבסיס. אני חושב שזה יהיה עם שתי חלקים, כאילו, גם כל הקטעים בסך הכל. אם הם יהיו ארוכים מדי... בן אדם של חלקים. אנחנו פשוט נחלק אותם. בינתיים קל. עשיתי כמה פרקים עם מאור, It's Mauer Plays, על ה... It's Mauer Gays! על הדברים האלה. אומייגאד, נפלתי בקפיצה האחרונה. ויצא לי אומייגאד ממש גיי. כך דני, רק בשבילך. צ'יק פוינט! כן, עשית לי צ'ק פוינט? צ'ק פוינט, לא נראה לי. נגעתי, זהו, אפשר לחזור. לא, זה לא רשם לי, אבל כלום. דניאל, אני הרושם. לא, נגעתי בכפתור, אז אפשר לחזור. זה עברתי. פאק. אוקיי. דניאל, הוא בעולם משלו. יואו, אני אצליח. אבל אני לא יכול. תודה. אבל רון, די, למה אתה מהיר? כאילו, אני יותר טוב ממך, אבל למה אתה מהיר? זה בגלל שיש לי גרימה של ארנב, ואתה לא רואה אותה בגלל... נכון, בניופ, כאילו, הבנתי את הבדיחה. הבנתי את הבדיחה, כאילו בני זה ארנב. טוב, בוא לירוק. אינקרדימנדדן. אינטרמידיאט. דניאל. פאק! התרגשתי מזה שעברתי את הראשון, אז... עבר, סטמק.
דניאל, אני עושה בלי לעצור. גם אני, גם אני, גם אני. מה אתה תימני? לא אומר כלום, אני לא אגיב לזה. צמק! פאק, אני ממש טוב, אני... יש מצב שאני אסיים. לפני... רון... לא דניאל. את... הפרקור... אז זה לא! אז זה לא. אם היו שכנים, הם היו צועקים. איפה צ'ק פוינט? היה מאחור צ'ק פוינט ולא לחצת עליה. קרטה מגילים? לא לוחץ. אתה לא עוקפתי, לא היה בן אלה. שרק שתדעו שגם אני יכול לציין בוש פאף 360. רק שתדע שאני נעלבתי. רון, יש לי רעיון, כל פעם שאנחנו מסיימים ונכון יש את הגלוסטון המיותר הזה, אז שאתה תקפוץ אליו בכוונה... לא גלוסטון מיותר, יש שם כפתור, אתה פשוט לא מספיק מהר לראות אותו. אוקיי, אז תעשה 360 ואז תנסה. אוקיי, אני אחכה לך שתסיים ואז אני אעשה 360. אוקיי. יא, תראה! זה כאילו גם פרקור! מה, יש פה 50,000 לבלים! פאק, לא. רגע, לא, אז נעשה את הקומה הראשונה כפרק ראשון. לא, צריך לעשות את הכתום, עוד לא עשינו אותו. אוקיי, אז נעשה את הכתום ו... את זה? כי זה לא כתום, זה צהוב מותק. אדוונס. אנחנו נעשה אז את זה ונסיים את הפרק. פרק. זה יחולק לשני. אני אלך למסיבה. זה יחולק לשני חלקים. שני חלקים, דני, לא, אני לא אשכח. נכון, פרקור זה כזה של צרפתים? מה? יא פרקור! אני משחק יותר מדי עם צרפתים בקוטר, יש להם כזה גאבה! פאק, אתה מודע לזה שאתה היחיד. אתה היחיד שמשחק עם צרפתים. באמת, אני מרגיש מיוחד. אמיק! Thumb up if you play with friends! Step and drop your gift! קוסקוס! Drop your... Why you no nif? די! היה לי לג ספייק. מכיר את האלה? היה לי ספייק לג. היה לי אי ספייק. היה לי שעון של אייפון. אנחנו כמו ארנבים מיוחמים. אם נסיים את זה אתה תקבל שריג של ארמני. פאק, נראה לי רון קצת בעייתי בשבילנו פה לסדרה. טיפ טיפה! דניאל, אני כולי בקפיציו, דניאל, אני הולך לסיים את זה. דניאל, אני בקפיציו. לא! תגיש את זה בביצה. או, הנה, תעשה את זה בשבילי, אין לי כוח. לחכות אותך, או לעשות את הטריסיקס. לא, אני עושה את זה, לא. חכה, חכה, נעשה ביחד טריסיקס. דניאל, חכה, הנה הוא הגיע. אל תגנוב לי את רגע התחושות. פשוט נפלתי, אתה לא ראית שנפלתי בדיוק בבלוק עליך. מה אתה דפוק? חכה לי, חכה לי, אני אעשה את זה. רגע, לא, אני רוצה להבין איך אתה, איפה אתה. אני בסוף. לא, אבל איפה אתה עושה את זה? הנה, אני רואה את הכפתור. פה, יש כפתור, אתה צריך לקפוץ ולגע. אני מגיע אליו, תן לי. תעשה את ה-360. בויה! עכשיו תורי. לא, חכה, אני מוסיף DPI. איך? רגע, רגע, תן לי רגע. זה לא אפשרי. אוקיי, אני מצליח, אני מצליח. תן לי, תן לי. רגע, רגע, רגע. דניאל, פשוט הלכת. די, עזוב אותי כבר, אני לא יכול. פשוט תעשה לחיצה רגילה ובוא נסיים את החרד. מה? הצלחתי? בוא נחזור ברגל. אנו חוזרים ברגל, אופה. איזה מפגרים, אפשר להיפסל וזה יחזיר אותנו להתחלה, איזה מטומטם. איזה מטומטם, פשוט ייפול. יא, זה האקר אתה. איזה האקר, אני אלך אחורה. טוב חברים, מי חבר שלך דניאל? לא, זה היה. בטוח. החלק הראשון. טם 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 טם. חלק הראשון טם, לא תנו לי סאב ולייק וכל הסאב ו... יש פה הרבה לבלים, עוד מגיע. אני לא מאמין שלא הצלחתי לעבור. זה ילד. אני טוב, אני טוב בפרקור. אני צריך להתחמם, חבר'ה. אני לא מחומם, בולי... סתם, סתם. אוי, לא, אתה לא מוסיק עם ה-CS. שאתה פתחתי את הדיסק של האקסבוקס. טוב, ביי. ביי.